חזרנו ועכשיו לאלה מכם שרוצים בטן שטוחה ואף קוביות, אבל לא ממש בנויים לתוכנית אימונים אינטנסיבית בחדר הכושר. שזה כולם. כן. אגב, אנחנו לא מדברים רק על גברים, להפך. בעיקר על נשים, אנחנו אומרים שלום לדוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית. בוקר טוב. היי, בוקר טוב. מה, באמת קוביות בבטן? אתה יכול לבנות לנו קוביות? קוביות לא הייתי מגזים, זה תלוי, זאת אומרת, תלוי מה הבעיה, אבל עיקר העניין הוא מה אנחנו עושים כש... מלם ההיריון גורם לנו לכל כך הרבה שיבושים אחרי הלידה. למה הבטן שלנו מבטן ישרה וחטובה הופכת להיות בטן קצת רפוסה ורפויה, ואנחנו הולכים לחדר כושר ומתאמנים, והדברים לא ממש משתפרים. למה זה קורה? אז זהו. אז אם נראה בתמונה הראשונה שלנו, אנחנו נראה את השינויים שקורים בגוף עם השריר לפני ואחרי הלידה. אז יש לנו את, את השריר הזוקף של הבטן, שלפני הלידה הוא מאוד צמוד לקו המרכזי. שזה שריר הקוביות. וזה שריר שיוצר... שלכולנו יש אותה מתחת לשומנים. בדיוק. עכשיו, השאלה היא כמה האור, כמה הוא שמן, וכמה הוא מסתיר את, את השריר הזה, את הקוביות הללו. עכשיו, הלידה, מה שהיא עושה, היא פשוט מרחיבה את הבטן לרוחב. היא מרחיקה את המותניים. היא יוצרת מותניים שהן פחות צמודות, הן פחות בקו האמצע. והשריר יוצר לנו בטן שהיא עגולה. אבל זה מתרחק. לא חוזר, אחרי שיולדים, השרירים לא חוזרים לקו האמצע? הם לא כל כך מצליחים לחזור לקו האמצע, כי נוצרת איזושהי רקמת חיבור ביניהם שמקשה להם לחזור פנימה. ואנחנו יכולים לראות אצל נשים אחרי הריון, או נשים בכלל בהריון, רואים את הרווח. בתמונה הבאה אפשר לראות ממש אישה עם רווח, עם טבור שהוא גם בולט החוצה, הבקע הטבורי שהוא מאוד נפוץ, רואים אותו איך הוא יוצא, ממש דרך איזושהי... זאת אומרת, אישה שאנחנו רואים, מה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה, שיש לה את הטבור הבולט הזה, זה בקע טבורי. זה בקע טבורי שיש סיכוי גדול שהוא לא יחזור לגמרי למה שהוא היה לפני ההיריון. זאת אומרת, השינויים, חוץ משאנחנו מכירים את סימני המתיחה, האור נמתח ואחר כך הוא אמור להתכווץ, הוא לא ממש מצליח לעשות את זה, הוא משאיר לנו סימנים של קריאה פנימית של האור. אי אפשר למנוע את המצב הזה? סימני מתיחה לא. ביניהם. לא, ברור, אני מדברת על היפרדות השריר. אם למשל אישה תעשה פילאטיס במהלך ההיריון, שמאוד מכנס את הרחב הבטני, היא לא תמנע את יכול ה... יכול להיות שהיא תמנע כמה שיותר את ההיפרדות לגודל ההיפרדות, לרוחב ההיפרדות, היא תייצר בטן שהיא הרבה יותר מוצקה. כמו בכל דבר, הגנטיקה בסופו של דבר היא זאת שתשפיע בעיקר. חד משמעית, זאת אומרת, אם אמא... ככה הבת רוב הסיכויים שתהיה גם כן ככה. בשוליים אפשר וזה... קצת להתאמן, אפשר תזונה, אפשר למרוח קרמים, אבל בסוף... אבל זה בסוף גנטיקה. זה גנטיקה וזה צורת חיים, וכמובן אם את עולה הרבה במשקל במהלך ההיריון, לא צריך לצפות לזה שהבטן באוקוס פוקוס תירד. אגב, נשים שעברו לידה רגילה, היא יחזרו חזרה לצורה הטבעית הרבה יותר מהר מנשים שעברו ניתוח קיסרי. למה? כי הניתוח הקיסרי, החתך שנמצא בבטן התחתונה, הוא חתך בעייתי. הוא יוצר כמעט תמיד מדרגה, אוקיי? שאור ושומן משתפל מעליו. שמעתי מלא מעט נשים את הטענה הזאת. נכון. זאת אומרת, הן עשו ניתוח, ואז אפילו שהן בחורות רזות מאוד, הטיפה הקטנה ביותר של שומן שיש, הוא מיד משתפלת מעבר לחתך הזה ויוצרת מדרגה. בדיוק. ואז אין שום דרך שאתה יכול לתקן את זה, אלא אם כן אתה מעלים לגמרי את רקמת השומן, נניח בשאיבת שומן, ואלא אם כן, האור שלך גם הוא אור באיכות טובה ומתוח יפה וחלק. וזה אני יכול להגיד מניסיוני שאני רואה הרבה נשים אחרי ניתוח קיסרי, וזה אחד הבעיות הכי גדולות אצלהם, זה המדרגה הקטנה הזאת שמרגיזה אותה מאוד. עכשיו, בעצם מה שאנחנו רואים, אז יש כמה פגמים וכמה בעיות שאנחנו יוצרים אחרי, נוצרים אחרי לידה והיריון. עכשיו, ברור שאישה שהיא במהלך בניית המשפחה, אני לא פונה אליהם, כי לעשות איזושהי פעולה ולתקן, ואחר כך עוד פעם הריון, אז בעצם הכל יוצא עוד פעם מחדש, אז זה מיותר. אנחנו בעיקר פונים לאנשים שאחרי לידה, אחרי הריון, אנחנו מדינה ש... וגם אחרי דיאטות מאוד משמעותיות. דיאטות, ירידה במשקל. אגב, ירידה במשקל, גם בחורות שעוד לא נכנסו להריון, אנחנו מתקנים להם את הסינר הקטן הזה, או גדול, תלוי כמה. הסינר, אתה מתכוון שארית האור? השארית אור שנשארת תלויה בבטן התחתונה. יש לנו באמת כמה תמונות שאולי מדגימות את אותו סינר שאתה מדבר עליו, והרבה נשים באמת היו רוצות לטפל בזה. מה עושים בניתוח מהסוג שמטפל בסינר? אנחנו פשוט קורטים אותו. כשיש לנו עודפים של אור, אנחנו פשוט מורידים. אנחנו רואים תמונה של אישה שהיא אחרי ניתוח. באמת רואים את ההגדרה היפה של השריר, רואים את הטבור שהוא טבור צר יותר. נראה את התמונה שלה לפני הניתוח, שזה בן אדם אחר לגמרי. הבטן רפוסה, היא רפויה, היא... אתם רואים גם את המרחק בין השרירים, אתם רואים את החריץ, הוא מאוד גדול, הוא מאוד רחב, ויש מותן שהיא גדולה.
כל הדברים האלה אנחנו מתקנים. אני תמהה, איפה הצלקות? אנחנו מחביאים אותם. איפה? הצלקת, התורה אפילו בבגד ים כזה, היא פשוט חבויה מתחת לקו הוורוד של הבגד ים. אוקיי. Okay. ממש, היא יותר ארוכה מקיסרי, היא יותר נמוכה okay. מניתוח קיסרי. ואם עכשיו בחורה כזאת תעלה במשקל, אז לא ייווצר אותה מדרגה כמו מעל הניתוח לא, קיסרי? לא, כיוון שאנחנו משחררים את הצלקת. זאת אומרת, הצלקת הופכת להיות חלק נע ונייד של הבטן. עכשיו, מה שיפה, את גם, לא יודע אם כל כך שמים לב, אבל גם הערכיים הפנימיות, גם החלק התחתון והמפסע, הכל נמתח. החלק, כמו מכנסיים, אני מותח למעלה, אני מותח למטה, אני שואב ויוצר את המותניים, את העדינות הזאת של המותן היפה, וגם הטבור, שזה חשוב נורא, גם הטבור עובר איזשהו שינוי, אנחנו מתאימים את צורת הטבור, צורת שקט, צורה כזאת של עגול יותר, צר יותר. יש לך קטלוג טבורים? קטלוג טבורים שמתאים לפי המבנה, משהו דומה. איזה חדש זה עוד לא יגלה. קטלוג פופיקים. בסוף יום אחד דוקטור עזריה ימציא לנו איזה ונטיל כזה שיושב בישבן, וכל פעם הבעל או האישה אומרים לבן זוג שלהם, תעשה לי טובה, קצת גדל לי פה, הוא זה... שואב, הכל נמתח אחורה, ונגמר הסיפור. או, זה תפר פה. וכנראה שזה מה שיקרה בסופו של דבר. דוקטור עזריה, בשביל שלא תקבל עכשיו מלא טלפונים שיגידו, תוריד לי את הקרס. זה לא באמת ניתוח שמוריד לגמרי את הקרס, נכון? זה לא שאיבת שומן. קודם כל ככה. זה לא שאיבת שומן. בוא נעשה כזה, קודם כל בוא נעשה החלטה. טוב. זה לא בא במקום צורת חיים בריאה וטובה. אוקיי. אוקיי? נקודה. גברת כזאת שנראית כמו שהיא נראית היום אחרי ניתוח, חייבת להיות מישהי שגם פעילה מבחינה גופנית, אחרת אתה לא שומע מה שעשית. אז תמיד צריך לבדוק, קודם כל, אם זה אנשים שיושבים כל היום בקורסה ומפצחים גרעינים, אז אין הרבה מה לעשות. גם שאיבת שומן לא תעזור, הגוף ייצר חזרה. אבל נכון שאני יכול לעזור לעצב את הגוף, לחטף את הגוף ולשלוח אותם לעשות, עכשיו תעשו ספורט ותראו מה קורה. כי השינוי ייקח. זה שינוי שיכול להיות אפילו במהלך חצי שנה אחרי הניתוח. זה נכון, דיברנו קודם על שרירי הבטן. את יודעת שהרבה אנשים, כשאני רואה אותם בחדר הכושר, הם אנשים מלאים, שמתאמנים, עושים המון כפיפות בטן, ולא רואים את שרירי הבטן. כשהם יורדים במשקל, הם רואים אותם. זאת אומרת, כמו שאמרת, השרירים קיימים. מעבר לשכבת השומן שרואים אותם. לכולנו יש את השריר, ולכולנו יש את המרווחים בין השרירים עם הרצועות האלה. העניין הוא איזה אור יש לנו, כמה אהבה או כמה רקמת שומן קומפקטית וחזקה יש לנו מתחת לאור. יש דרך להבחן את זה, אני יודע, כמו אלו שבודקים שומן, המחצנים האלה? תראה את זה למשל אצל גברים שאתה רואה אצלהם ציור של ורידים מאוד בולט. אוקיי? כשאתה מסתכל על העד, אתה רואה הרבה ורידים בולטים. אצלי למשל ממש לא רואים. לא משנה כמה זה מעיד על אחוז שומן בגוף. בדיוק. כמה אחוז השומן הקומפקטי וכמה הוא מסתיר בעצם את הרקמות מתחת לשריר, מתחת לאור. כן, בבקשה, תראה, BMI 0, הנה, בבקשה. הבחורה בלי שומן. בלי שומן. אבל היי, אפשר להכניס לי עירוי בשנייה. היום חג' כחיל מגיע אלינו לתוכנית, ואני הולך להביס אותך באוכל. בשמחה. ואז ישר להגיע למרפאה ולהוציא את הכל דרך צינורי. לא צריך, יש לי. דרך הוונטיל שקובי המציא. תחתום סטארט-אפ על הוונטיל. תודה רבה. בבקשה רבה. אנחנו אומרים עכשיו שלום לרונית יונסי, מנהלת תחום הפארמה במפעלי דוקטור פישר. בוקר טוב. בוקר טוב. את היום מדברת איתנו על איזשהו עניין שגם ככה, אם ברגע הראשון הוא נשמע זניח, הוא אולי אחד הדברים הכי חשובים במניעת תחלואה, וזה היגיינה.